סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. סיכום שנה. שנת 2014 החלה במחאה של מבקשי המקלט נגד מדיניות ההגירה של ממשלת ישראל ונגד הפעלת מתקן הכליאה חולות. מבקשי המקלט שבתו, יצאו להפגנות ענק וצעדו אל שגרוריות ואל נציבות האום לפליטים. אנחנו לא באנו בשביל עבודה, לא באנו בשביל אוכל, לא באנו לשום דבר. אנחנו בגלל שיש לנו מלחמות במדינות שלנו, יש לנו רצח עם. גם ביבי נתניהו, גם אדוני השר, שכולם, שר הביטחון, שהבינו גם הם היו פליטים במדינות העולם. מנגד, תנועת אם תרצו ערכה הפגנה הקוראת לכלוא את מבקשי המקלט. קמפיין המסתננים ממומן, מאורגן ומתוקצב, שוב, כמה מפתיע, על ידי ארגוני הקרן החדשה לישראל. ברגעים אלו, כשאני מדברת איתכם פה, מפגינות אלפי נשים מאריתריאה וסודן, עם כל הילדים שהם ילדו פה, על חשבון מדינת ישראל. בינואר נפטרה שולמית אלוני, אשר הייתה מגינת זכויות אדם מעורכת, חברת כנסת ושרת חינוך. דווקא בימים בהם דובר רבות על מורשתה של אלוני, אשר חתרה לחינוך לדמוקרטיה, נחשפנו למקרה בו אדם ורטה, מורה לאזרחות בתיכון, הועמד לפיטורין בשל השמעת עמדותיו בכיתה. מורה בשביל לגעת באמת בנושאים החשובים והערכיים של המדינה הזאת צריך לדעת שיש לו גיבוי, שהוא לא נכנס לתסבוכת וכל תלמיד או תלמידה לא מרוצים יכולים לפטר אותו. אי אפשר לחיות במדינה הזאת ולחנך במדינה הזאת בלי לגעת בסוגיות שהן שנויות במחלוקת. התלמידה אשר התלוננה נגד אדם ורטה זכתה לערב הוקרה. אנחנו לא מוכנים שיתנו לגיטימציה לתלמידה שקרא למורה של הבוגד וקראה להוציא אותו להורג והמשיכה להסתובב בבית ספר. עכשיו כאן באולם נותנים לה תואר של כבוד ועוד מזמינים אותה לכנסת לתואר של כבוד. ועדיין בתחום החינוך, בפברואר עם פתיחת ההרשמה לבתי הספר לשנת הלימודים הבאה, דווקא בשנה במערכת החינוך עסקה בנושא האחר הוא אני, נחשפנו להפרדה גזעית במערכת החינוך בתל אביב. העירייה מעודדת העברת ילדים ישראלים בבית הספר ביאליק רוגזין לבתי ספר אחרים, ובכך הופכת את בית הספר לגטו של מהגרים ומבקשי מקלט. נודע לנו לאחרונה שעיריית תל אביב לא חפצה שנרשום לשם את הילדים שלנו, בכדי שלא יהיה ערבוב בין תרבויות, בין ילדים, לצערי הרב. בפברואר ציינו 20 שנה לטבח שביצע גולדשטיין במערת המכפלה. מאז אותו היום סגור רחוב השועדה בחברון לתנועת פלסטינים. בניסיון להפגיש את הישראלים עם מציאות חייהם של תושבי חברון, תלו פעילים צווי סגירה גם לחנויות בתל אביב. להגביל אוכלוסייה זה בכלל להשתלט עליה במשך שנים ולהגביל אותה, זה פשע בינלאומי, ממש פשע בינלאומי. כל الاهل بالخليل احنا بنعرف العالم بمر عليكم وقت مجزره الحرم الابراهيمي تامل احنا على امل انه الاحتلال يسقط والحياه ترجع زي ما كانت وتتحقق الدوله الوحده. מזה שש שנים מעניקה ויצו ביום האישה הבינלאומי את אות הקלון לפרסומות הסקסיסטיות ביותר. השנה זכתה באות הקלון הפרסומת למותג סנוג'ט. הסטריאוטיפים המקבעים את החשיבה שמקומן של נשים ובמרחב הפרטי, בניקיון הבית ובטיפול בילדים, מנציחים פערים ואי שוויון מגדרי בחברה הישראלית ומקשים על נשים לפרוץ את תקרת הזכוכית. כל כך הרבה קשיים יש לנו בחברה שאיתם אנחנו מתמודדות, ואיכשהו בפרסומות אנחנו חוזרות להיות במקום הכי סטריאוטיפי, הכי תדמיתי, הכי סקסיסטי. לקראת יום האישה חודש המאבק לחקיקת חוק הפללת לקוחות שירותי זנות. הפללה זה מודל חדש, המדינה הראשונה ליישם אותו הייתה שוודיה בשנת 99, היא סמרטו, וההנחה שלה היא שיש פה אקט של ניצול, ואם יש אקט של ניצול אז יש קורבן ויש תוקף. נורווגיה הגדילה לעשות, והיא מאמצת את האישום הפלילי, את האחריות הפלילית על גבר שצורך זנות גם לא בנורווגיה, ובעקבותיה הלכה איסלנד, ועכשיו אירלנד כנראה הולכת לאמץ. במרץ, עם נעילת מושב החורף של הכנסת, חוקק חוק המשילות שהביא להעלאת אחוז החסימה. כבר אז, יצאנו לכנסת לשוחח עם חברי המפלגות הערביות בעניין הקמת רשימה משותפת.
סוגיית ההתאחדות היא סוגיה אסטרטגית, ואני חושבת היא גם לטובת הציבור, אבל לא כתוצאה מחוק משילות ומחוק העלאת אחוז החסימה שכופה עלינו את האיחוד. זה המתוק שיוצא מהעז, ולכן ננצל את זה עד הסוף. זה יכריח את המפלגות הערביות ללכת בכיוון של איחוד, ולאחר הבחירות לכנסת כל אחד יפעל לפי קריאות עיניו. המגעים להקמת רשימה משותפת טרם הסתיימו. באפריל התקיימו מאבקים חברתיים רבים, בהם מאבק המרצים מן החוץ במכללות ומאבק פמיניסטי בדרישה ליצירת מרחב חברתי בטוח מפני אלימות מינית. במסגרת קמפיין מיליון ידיים לשלום, לתמיכה במהלך מדיני, התקיימה הליכה משותפת לשלום של ישראלים ופלסטינים. בתחום הסביבה צוין יום כדור הארץ, בו בחנו את פריחתן של תחנות כוח מבוססות גז. בחודש זה גם נערכה הפגנה נגד מעצרו של העיתונאי מג'ד קהל, שנעצר לאחר שביקר בלבנון. לפני שנה העיתונאי ישראלי היה בסוריה ועשה כתבה על המורדים ואף אחד לא עצר אותו. כל ערבי ישראלי פלסטיני במדינת ישראל הוא כס ביטחוני בעצמו. הכתב אישום נגדו שהוא ביקר במדינת אויב, זאת האויב של המדינה, לא של הפלסטינים בארץ. כי הפלסטינים, לבנון זה עוד מדינה ערבית שהם שייכים לתרבות ולכל החיים התרבותיים שלה. מסקר שפורסם בתחילת 2014, עולה כי רוב הציבור סבור כי הגזענות בחברה מופנית בעיקר כלפי יוצאי אתיופיה. תוכנית ממשלתית, בשיתוף הציבור, בשם דרך חדשה לגיבוש מדיניות קליטת יוצאי אתיופיה, עוררה את זעמם של בני הקהילה. אנחנו לא מאמינים בתוכניות האלה, אנחנו לא מאמינים בהידברות הזו שיש מול משרד הקליטה. זה לא אמור להיות ככה. התוכנית הזו היא תוכנית המונית בשביל לקסטח. חלום שלי? אני אגיד לך ככה, לא להתבייש. אני הולך למקומות ואני מרגיש שאני לא שייך. מה שיהיה פה, דיבוב נוסף לפנתרים השחורים, זה מה שיהיה. אבל הפעם הפנתרים השחורים האלה הם באמת באמת שחורים. בחודש מאי התקיים טקס יום הזיכרון המשותף לישראלים ולפלסטינים, אליו מגיעים אלפי אנשים שמעשו בתקסים המיליטריסטיים בחסות המדינה ובתרבות השכול הישראלית. דמם שנשפך על רגבי האדמה, מרווה את הארץ ומאפשר לה להפוך למה שהיא, גם פורח ומסגשג. במותם ציוו לנו את החיים, אנחנו חייבים לשרוד ולהמשיך לחיות כמה שיותר. ציוו לנו את החיים, מה אתם קשנו ציוו לנו את החיים? הם היו שמחים היום לחיות איתנו, ואנחנו לא רוצים את, לא רצינו את זה. המון המון שנים לא הלכתי לטקסי יום זיכרון קונבנציונליים, ממלכתיים, כי הם מאוד הכעיסו אותי, ולא מצאתי אותה, את עצמי שם. גרמו לי זרות וניכור, ולפני 5 שנים הגעתי לטקס של לוחמים לשלום, ופתאום משהו נפתח, הרגשתי בית, הרגשתי שיש מקום, שיש בו ערכים שאני מאמין בהם. מיד לאחר יום הזיכרון, ביום בו מציינים בישראל את יום העצמאות, יש מי שעבורם זהו יום אבל, נקבה. אז מה מפחיד את היהודים בציון יום הנקבה? אחת הסיבות הבולטות זה לפעמים להכיר בסיפורו של האחר, יכול לפגוע במטרות והמניעים הפוליטיים שהיו לכמה אנשים, במיוחד בתנועה הציונית ובממשלת ישראל. הבחד הגדול שיהיה גם ניצולי נקבה וגם שהם ירצו את הזכות שלהם. נדמה לי שזה מפחיד כששומעים שהעם שלך גרם לאסון של עם אחר ולא מקבלים את זה פשוט. מהרבע מיליון בעלי חיים עוברים ניסויים ביסורים בישראל, רובם מומתים בתום הניסוי. חודש מאי קיימו פעילים מיצג התנגדות לניסויים אלו. במהלך כל חודש מאי בעצם מעלים למודעות הציבורית את נושא הניסויים בבעלי חיים, תחום חשוך ואפל, אולי אחת הפינות האפלות ביותר בחברה האנושית. מי יודע באמת מה קורה שם? כמה צריכות לשמוע במעבדות הנסתרות מהעין ומהאוזן? חברה בה מותר לעשות מעשים שכאלו היא חברה חולה מיסודה. היא חברה שמתירה לחזק רק מכיוון שהוא חזק יותר לרמוס את זכויותיו הבסיסיות ביותר של החלש. ביוני לקראת חג השבועות קיימה תנועת 269 מיצג יצירתי נגד תעשיית החלב. בעיקרון כל נושא של צריכה של חלב זה דבר די עזוי שמגיע ממקום של שטיפת מוח באיזשהו מקום. מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים יצורים, שמים אותם בכלובים כל החיים שלהם, מפרידים ביניהם ובין הילדים שלהם, את הילדים שוחטים, ואותם אנחנו שמים שם וחולבים אותם כל היום, 3 פעמים ביום, ואחר אנחנו שותים את זה, וחושבים שזה טבעי. ועוד בחודש יוני,
בסוף השבוע בו נחטפו שלושת נערי הישיבה גלעד שער, נפתלי פרנקל ואלי פרח, נערך בפרדיז אירוע נגד הגזענות, בו נפגשו מאות יהודים וערבים מרחבי הארץ. לא קל, אני יודע שלא קל, לא קל לחיות בכל אחד, בסופו של יום רוצה לגדל את הילדים שלו. פחדנו אתמול בלילה בהכנות מהתגובה שיכולה להיות, הנוכחות היא מעל הציפיות, וחשוב מאוד שהתשובה של הציבור היהודי הייתה שאנחנו בכל זאת מגיעים, אבל באותה שעה, באותה מידה אנחנו מבינים גם אלה שלא הגיעו. מה שהולך במדינה מייאש אותי ביותר, אבל דווקא המפגש של היום אולי הזדמנות כזאת תעשה משהו. מאות ישראלים הגיעו לביקור תנחומים בבית משפחת הנער הפלסטיני אבו חדר, שנרצח לאחר מציאת גופות נערי הישיבה. מי ששורף מסגד בסוף גם ישרוף בן אדם. ואנחנו דור שני של ניצולים שהצירוף להרוג ולשרוף מעבירים בנו צמרמורת. באנו לפה לחבק את משפחת אבו חדיר ולהגיד להם שאנחנו מתאבלים ביחד איתם ומתביישים. המלחמה בקיץ לופתה בתמיכה גורפת בציבוריות הישראלית. למרות התעלמות התקשורת המרכזית מכך, היו גם קולות שהביעו התנגדות למדיניות ההתקפית של הממשלה. הנה מקצת מאותם קולות. אני חושבת שהרבה מאלה שאתה שומע את ההתלהמות של של המלחמה, זה אנשים שמצליחים לא לראות שם פרצופים, לראות שם רק את משגרי הטילים. ואז הם מדברים כמו שהם מדברים. אני חושבת שאני שילמתי מחיר מספיק גבוה, אני באתי את הבן שלי, יש לי זכות להגיד, להפסיק את ההרג. נמאס לנו שמשתמשים בנו למלחמות פוליטיות, נמאס לנו מההסתה. אנחנו רוצים להגיד לא, זהו, מספיק. כל המציאות של החיים בישראל שמבוססת על הפרדה בין הערבים ליהודים, סופה תמיד מלחמה, סופה שנאה. להתחיל מגיל קטן מאוד, לחנך את האנשים שהנה ערבים ויהודים יכולים להיות ביחד, ויש להם הרבה מן המשותף, ורק החינוך המשותף ורק החיים המשותפים יכולים לקרב בין שני העמים ולקרב את השלום ואת סוף הכיבוש. עם שוך הקרבות, נושא המאבק בעוני ודוח הללוף שבו לכותרות, אך כצפוי, עלויות צוק איתן דחקו את יישום המלצות הוועדה. ביטחון זה לא רק מצב ביטחוני מדיני, זה מצב ביטחוני כלכלי, וזה כבר מתחיל להיות מצב ביטחוני תזונתי בסיסי לילדים שאין להם. ילד מפחד שמחר יעיפו אותו מהבית כי אין לנו איך לשלם שכירות. חבר'ה, תתעוררו. האם אנחנו יודעים ויודעות מהי רכיבי המזון שלנו? האם יש צורך לסמן מוצרים מהונדסים גנטית? ומהי בכלל הנדסה גנטית? דיון שהתקיים בכנסת במהלך חודש ספטמבר. זה תוצרת של אוסם. Produced from genetically modified organism, או בצרפתית, ce produit contient des organismes génétiquement modifiés. זה מה שנמכר בצרפת ובאנגליה, שם זה מסומן, פה זה לא. חברות מסחריות עשויות לרצות לסמן מוצרים כנקיים מחומרים מהונדסים גנטית, על מנת למכור יותר לציבור, כיוון שציבור שיראה חותמת של נקי מהנדסה גנטית, עשוי לחשוב שמדובר במוצר בריא יותר, ולאו דווקא ככה דברים. ראוי שהציבור ידע, זכותי כציבור, כאדיוטה בציבור שלא מבינה מדעים ולא צריכה להתעמק באופן הזה, זכותי לדעת ולהבין מה אני אוכלת ומה אני מכניסה לגופי. השקיפות פה היא חשובה מאוד. ועוד בספטמבר, מצעד בעלי החיים השנתי נגד הדיכוי המתמשך של בעלי החיים במשקים, במעבדות הניסויים, בלולים וברחובות. חייבים להמשיך לצעוד יחד, להשמיע קול, לפעול ולעשות, לא לשתוק ולא לוותר, כי בעלי החיים סובלים עכשיו, והם זקוקים לכל אחד ואחת מאיתנו לצידם. שתי מדינות, מולדת אחת. יוזמה מדינית של פעילים ישראלים ופלסטינים שהתגבשה תקופה ארוכה בחוגי בית, יצאה לאור במפגש ציבורי ביפו. היוזמה הזאת מדברת על
שתי מדינות שיהיו שתי מדינות ריבוניות, שיהיה להם חוק ופרלמנט שיחול על כל השטח שלהם. מצד שני, בסגנון אירופה, האיחוד האירופאי, בסגנון בוסניה, בסגנון הרבה מקומות רב אתניים, יהיה בהם חופש תנועה, והקשר של כל האנשים מכל הצדדים וכל המולדת, זה העיקרון הבסיסי שלדעתי פורץ פה את הדרך במבוי הסתום. למרות הפחדים שגם אבי הזכיר אותם כרגע, והשאלות והתהיות שעדיין יש לי, אני חושבת שיש משהו במקום הזה שהוא באמת נותן תקווה, שהיא לא סתם תקווה סתמית כמו שהרבה מדברים עליה, אלא משהו שנושא איתו איזושהי הבטחה פוטנציאלית למשהו ממשי, משהו שיכול לקרות. יוזמה זו אופטימית לגבי אפשרות לדו-קיום מוצלח בין שני העמים, אך בשטח ניתן להבחין באירועים רבים של אלימות וגזענות. בדוגמה אחת, נתקלנו בנסיעה בתחבורה ציבורית. אותי, שאף אחד לא את השתתיק שלי. אם שוטר בא לפה עם רישיון, אז אני מסכימה. אם אתה לא מרגיש בביטחון, תזמין משטרה. אם אתה לא מרגיש ביטחון, אז תפתחתי. אין לי שום... חשוד? מה זאת אומרת חשוד? תסביר לי מה זאת אומרת חשוד. בחודש אוקטובר, בשיאה של עונת מסיק הזיתים, חקלאים פלסטינים רבים חוו אלימות, קריטה ושריפת עצי זית והגבלה בנגישות חופשית לאדמותיהם. מתנחלים, שורפים את הזיתים, שורפים את אותו. אין דבר שיום לא יעשו נגד הפלסטינים. הצבא אומרים, אנחנו לא יכולים לעשות למתנחלים כלום. מי שיכול לעשות להם את המשטרה. ומתי יבוא המשטרה, אתה לא יודע. אתה תוכל לספר לי על השרפת עצים? תכבה את המצלמה, אני אספר לך. החלטת האום 1325 קובעת כי יש צורך בייצוג שווה של נשים במוקדי קבלת ההחלטות בכל הנוגע לקידום שלום, הפחתת אלימות ויישוב סכסוכים. בעקבות ההחלטה נוצרה בישראל קואליציה רחבה של ארגוני נשים המקדמת תוכנית פעולה ליישומה. בנובמבר נערך דיון בכנסת בנושא לאור צוק איתן. כל התהליך של בדיקת מלחמת, מבצע צוק איתן, הוועדה שבוחנת, אין בה אף אישה. מי שבוחן, בוחנים את המסקנות, את ההתארגנות, את הביקורת, את כל אותם דברים, אלו גברים, רק גברים, למרות שאנחנו כמה חברות בוועדת חוץ וביטחון. ערכנו סקר שנועד לבחון איך הציבור תופס את הנושא של מעורבות נשים בתהליכי המסע ומתן המדיני. רוב הציבור, 66% בסך הכל, מסכים שמעורבות נשים עם תחומי המומחיות השונים תתרום למסע ומתן המדיני, וסבור שהמעורבות הזאת גם תעזור בבניית פתרון ארוך ובר קיימה. לאחרונה החליטה ממשלת ישראל ליישם את תוכנית הפעולה של הקואליציה. בהחלט צעד משמעותי. הדרוזים עלו השנה לכותרות במגוון אירועים. נשאלת השאלה, מה אנחנו כחברה יודעים באמת על הדרוזים? עד כמה אנחנו ערים לקולות השונים בחברה הדרוזית מעבר לסיסמה אודות ברית הדמים בין העדה למדינה? בסדרה בת 4 פרקים נגענו באותם נושאים הקשורים להפקעת אדמות, הפקעת הזהות ותנועת הסרבנות אורפוד. כל ראשי מדינת ישראל מתרברבים ואומרים הדרוזים הם אחים לנשק. אנחנו נחנקנו מן האהבה שזה והחיבוק, שזה חיבוק דוב. הבנתי שבעצם הגיוס לצבא היה אחד האמצעים כדי להפריד את הדרוזים משאר הערבים. הבעיה של הדרוזים שמשרתים בצבא היא לא בעיה דרוזית, היא בעיה פלסטינית, שחלק מהפלסטינים הם משרתים בצבא הישראלי שהוא פוגע ישירות בזהות הפלסטינית. בדצמבר התקיימה לראשונה בישראל ועדת האמת, בהשראת ועדות האמת והפיוס שהיו בדרום אפריקה. הרעיון המרכזי של ועדת אמת היא לחשוף את האמת אודות עוולות העבר ככלי מרכזי לתיקון ולקיחת אחריות על העתיד. לקיים ועדה כזו בבאר שבע עם קהל יהודי וערבי ולתעד, לתת מקום ולאפשר לקולותיהם של בני ובנות דור 48 לבוא לידי ביטוי בפומבי, זה משהו שהוא לא חלמתי שזה יקרה. תחילת דצמבר פוזרה הכנסת וישראל החלה להיערך לבחירות. היו כאלו שהציעו לבחור ישירות בבעלי ההון לראשות הממשלה, במקום להטיש אותנו במערכת דמוקרטית לכאורה. אנחנו היום מריצים את יצחק תשובה לקמפיין לראשות הממשלה כחלק מהרצון, כי הייתה מגמה ירוקה להעלות את כל הנושא של הגז והמונופול על הגז שיש בארץ למודעות של כולם.
אני מצביע כי יש פה עניין של בחירה ישירה. צריך, למה להתעסק עם מתווכים וכל מיני אנשי ביניים בכנסת? אפשר פשוט ללכת ולהצביע למי שבאמת מנהל את המדינה. התשובה, בראשות יצחק תשובה. נפטרים מהמתווכים, בוחרים בטייקונים. פתק שלי בקלפי, גזל. רק יצחק תשובה. רשימת המחנה הציוני של העבודה והתנועה אפשרה לרגע לשאול מה זה באמת ציוני ומה השם הזה מייצג. לדעתי להיות ציוני זה קודם כל לתמוך ברעיון של מדינת ישראל בתור מדינה ליהודים. אוהב את המדינה, לא רוצה לחלק שטחים. לשרת בצהל. זה גזענים האלה, לא? אני חושב שזה סתירה כתמידית בתוך מדינת ישראל. היכולת שלנו להכיל מיעוטים, להיות וההתנגשות בין המדינה היהודית לדמוקרטית זה משהו שהוא בבסיס של המדינה והוא קונפליקט תמידי כאילו שמלווה אותנו. ירידת ערך הרובל העסיקה מדינאים וכלכלנים, אך כמו תמיד, האנשים הרגילים נדחקו לשולי סדר היום הציבורי. הפנסיונרית שהגיעה לישראל לפני 20 שנה, והפנסיה הזרומה שלה נשחקה בחצי, אפילו לא הצליחה לקבל זמן מסך. Мы сравним, если при 30 я получала где-то там 1200, то сейчас я рассчитываю на 450. Потому что банк забирает, эти забирают. Конечно, этот кризис, который сейчас находится в России, очень сильно ударит по пенсионерам, очень сильно. Потому что некоторые получают еще меньше же пенсии, чем я, допустим, да? Получат, значит, еще да, 150-200 шекелей. Это смешно. Я не представляю, как сейчас мы будем жить. Не, я не могу себе представить. עד כאן סיכום מהדורת סדר חברתי לשנת 2014. היו כמובן עוד המון נושאים שלא הזכרנו כאן, את כולם תוכלו למצוא באתר הטלוויזיה החברתית.